עולים חדשים, בעיקר בשנת הכבישים היו גלי העלייה מאתיופיה ובשנת העמים, המון עולים חדשים ישר הגיעו לנתניה, שני הבסיסים פה בסמוך הלב סלורי בתמונה, אבל פועלים כאלה מבית פלדמן, דורמים כאלה מבית גולדין, היו מרכזי כניסה לעולים חדשים. אז בשנות ה-90 כל השטח הזה היה שם יותר שימוש באמת, אבל הכל פינות, חולות ונפקו קטן שם בפינת לוח השמות שעוד מדבר על האנדרטה. אמרנו איך זה מתקשר אלינו, היו מגיעים לפה שימושניקים דווקא, לפה בנתניה, מכל הארץ, ביחד עם העולים החדשים, ביחד עם אוכלוסייה מקומית, כל מיני פעילויות משותפות, למשל נביאות בזוג משפט, למשל כמו בכל ירדנם בנתניה יש באמת שכונות מצוקה, כל מיני מרצפים שנים שהיו משמשים למקומות של פליטות, של סמים, דברים באמת שליליים, היו לוקחים בזמן שימושניקים ביחד עם תושבים, עם עולים חדשים, משפצים אותם, צובעים אותם, מכניסים כל מיני על ידי תרומות אמצעי למידה, מחשבים, ספרים, באמת לתת לילדים האלה להציג יותר טוב, שיעשו באמת את הזמן בצורה יותר חיובית, ובאמת היו עושים הכל באמת מהלב, ובתנתות דברים מאוד יפים. עוד תחומה נוספת, מלון פארק נתניה, כמו שמעתם כמובן, הפיגוע שזכור מלא לסדר. אותו מלון לא דווקא, במקרה יצא שאותו מלון היה נוהג לארח משפחות שכולות של חיל החימוש בשנים, לא בגלל שנעשה פה את הפיגוע הזה, אלא בגלל שהוא בנתניה, באמת לחזק את הקשר בין נתניה למשפחת חיל החימוש. אז זה באמת ככה המון דוגמאות. הדוגמה העיקרית שאליה באמת אני מכוון, זה מתן לשטח חזי, תשימו לב, כל השטח הנגיע לתחום של בית יד אלוהים כמובן, כולל פה, כל זה הוא ענק בעצם מחיל החימוש של ידי יד נתניה במתנה כמובן. אני אומר לחיל החימוש הוא ענק ככה בעקיפין למשפחות השכולות. בבית הזה צריך לזכור משמש את המשפחות השכולות, בראש ובראשונה, המשפחות מגיעות את הקבוצה קטנה, אז אני ככה חלק לכם פרמנטן שתעזרו ביניכם, מגיעות לפה לראות את האוגנלים האלה בעצם, זה בית נוסף בשביל המשפחות השכולות, שאלת אחד לא ידע באמת את הצורה, אבל אני מאמין שכמובן הם נגדים מאמצים משפחות שכולות, ורוצה באמת לבקר משפחות ולראות משפחות ולצטרף אותם כמובן להכיר ככה חייל או שניים ואת המשפחה הכאלה, אז באמת יודעים מה זה משפחה שכולה, כמה זה חשוב להם הדברים הכביכול קטנים האלה, אבל כמה גדולה ולא באמת למשפחה שכולה שיש להם את הבית ככה שהם יכולים לבוא לה, להוציא עוגדנים, לראות עוד משפחות שכולות שיש להם באמת את הגורל המשותף פה על ידי הספרים העוגדנים האלה, זה באמת מאוד מחזק אותם, מאוד נותן להם תחושה באמת שמעריכים את מה שהם עשו, שבאמת מנסים לדאוג להם ולדשת שלהם, זה מאוד חשוב. אז זהו, אני עוד מעט אני מוסיף ללמוד קצת. אוקיי, אז עוד דבר שטוב אני רוצה להגיד לכם, דיברתי בגסנתי קודם את האנדרטה. האנדרטה הזאת היא פה לוח השמות, עוד מעט נמצא אתם תראו מה זה לוח השמות, לוח מתחתי ענקי. חלוטים על השמותיהם של 754 חיילים של חיל החימוש. אני זורק את המספר עוד מעט, אני מדבר יותר על מספר עצום. הלוח הזה בעצם מייצג את חיל החימוש. איך הוא מעצב את חיל החימוש? אתם דבר ראשון חיל החימוש הוא חי מאוד תעשייתי, חי לחור באמת עבודה מתחתית, עבודה כבדה, עבודה רפואה, אז באמת לוח מתכת, לוח מאוד קשה, ובאמת מסתכל את חיל החימוש, דבר נוסף הוא חי מאוד טכנולוגי. השימוש בטכנולוגיה יש מתקשר, חליצת השמות לא רואים פה בתמונה, אבל לא יודעת נמצאת, תראו, הלוח בחרוטים על השמותיהם של החיילים בצורה כזאת, שניתן לראות כמעט ללוח. החליטה מתבצעת במשהו חיפה, כל שנה נתמוד באמת בגלל שמאפשרה לא יוסיפו בצד חיילים, שלא יתבצעו, אבל אולי הייתה שנה שלא יוסיפו, כל שנה נקרא את הטקס, לא מוסיפים כמובן ישר על כל חייל, כל שנה נקרא את הטקס, שלושה לפני הטקס, מפרקים את החטיפות הערכות, לוקחים אותם למשהו חיפה, ושם חורשים בלזר שמותיהם של החיילים. עוד מעט גם המשוב שנמצא בוקר נזכת להקים על זה, אבל ככה אני זורק שנותנים לפחות יותר על המקום, אז זה מרכז ההצלחה. מי שבעצם מחזיק את הגוף הזה במקום אזרחי, נתקע אזרחי מאיזו עמותה. הצבא לא יכול באמת להכניס פה כספים במקום אזרחי, זו עמותה שנקראת עמותת חיל החימוש. עמותת חיל החימוש היא עמותה שפועלת כולה על ידי מתנדבים, מהאחרון המתנדבים שתקבע פעם בשנה לרמה ספציפית, עד ליושב ראש העמותה. אף אחד לא מקבל את שכר, לא מקבלים את תנאי נקודות, שום דבר באמת הכל התנדבות, הכל עבודת קודש, באמת אנשים מאוד יקרים. מי שמעניין פה קצת לראות שמות אולי הוא מכיר, אז יש פה בלוח הזה את שמותיהם של ראשי העמותה, האנשים באמת שהקימו את הבית הזה. פה תשימו לב שתפעו על התמונה פה במרכז, הבן אדם במרכז, אלוף משנה דוד שילה, יושב ראש העמותה לשעבר, כמו שאתם רואים הוא כתב פה את הסרט, הוא חנך את הבית הזה, היה יושב ראש העמותה במשך למעלה מ10 שנים. באמת, מה שתיקן נלחם בכל החביזות להקים את הבית הזה, כל האישורים, הביורוקרטיות, ובאמת סיפור שלם,
להפוך את כל השטח הזה משטח של וילות עד להקים בית כזה וכל היישובים באמת לא צריך לדמיין יותר מדי, באמת פיצח לא לבד כמובן היה בראש צוות, אבל הוא פיצח על כל העבודות האלה ועשה את זה בהצלחה הבאה, זכה באמת להכנות את הבית הזה. במסגרת הרוטציה מסוימת תפקידו, מי שמחליף אותו כיום, אלוף משנה במיל אהרון מועלם, גם אותו דבר אפשר להגיד עליו, בן אדם מאוד יקר, מגיע בהתנדבות, ובגדול רמם שפוי, הבן שלו סרן ברק מועלם נמצא כאן, כדאי שזה שימוש. אז גם הוא מגיע בהתנדבות ופועל באמת ודואג ובאמת עושה רבות למען הבית הזה ובעיקר למען המשפחות השכולות. אז עבודת של השימוש חוץ מלדאוג לבית הזה עושה דברים מאוד פעמים כמובן. הדבר ככה שהכי חשוב בדרך כלל אני שואל את הקבוצות, אפילו את הקבוצה קטנה, אולי באמת אני שואל אתכם ככה שתשתתפו, מה לפי דעתכם הנושא שהכי חשוב לטפל בו? פה אני שואל אתכם ככה, מה הנושא בהקשר של החללים כמובן, שבא לפני 20-30 שנה, בוער היום, ולצער להמשיך לבוא גם מחר, כי יש לו משפחות. יפה מאוד, צריך לזכור, עלה ברגע שהוא נהרג בקרב, בתאונת דרכים, אפילו מתאבד, הוא נקבע בבית העלמין, קבור, והוא נשאר שם. מי שממשיך לחיות באותו רגע את כל הנושא הזה של השכול, של כל הנושא הזה של החללים, זו המשפחה. מה זה אומר מבחינתנו כמה שרוצה לדאוג למשפחות לטפל בהם? מה זה אומר לטפל בהם? לתת להם באמת את התחושה של הבדידות, של המשפחתיות, שיש גוף באמת מאוחד מאחוריהם, שתומך בהם, גם אם לא תמיד באמת ניתן לפתור להם את כל הבעיות, אבל כמה שיותר להראות להם שמנסים, כמה שיותר להכין ביניהם, לעשות להם מפגשים, כל מיני פעילויות. דבר נוסף, אתם כמובן מכירים במהלך השנים משפחות שכולות, אבל מי שלא, משפחה שכולה שאף אחד לא ידע, מתפרקת. גם אם זה משפחה שכולה שמחובה כלכלי יציב, שיש שתי הורים נשואים ועובדים ואין צרות כביכול כלכליות, לעומת משפחה שכולה שהיא חד-הורית ואין כסף ומצב מאוד קשה, לא משנה, כל משפחה שכולה מתפרקת. כמה שזה מצטער, זה מאוד פשוט לזכור את זה, אז באמת לטפל בנושא הזה בתקופות של משי, כמה שרוצה לדאוג למשפחות. אז בואו נראה כל מיני דוגמאות של כמה דעת של השימוש. דבר ראשון, בתמונה הראשונה, אנחנו רואים פה במקרה הדלקת נר ראשון של חנוכה, פה במקרה זה רק האלמנות בתמונה. התמונה הזאת היא תמונה מאוד מיוחדת, ככה, לחדי העין ששם לב, אנחנו רואים פה כמה אלמנות מחנכות, אתם רואים פה, עכשיו זה לא דבר מובן מאליו. מי שיצא לו באמת להכיר אלמנות, אז יודע כמה קשה באמת לראות על הפנים של אנשים מהקורות האלה חיוב, לראות משהו שסוכה גם את האלמנות של 20-30 שנה או אלמנות מיליון, זה לא משנה, כל הזמן הפנים שלהם מאוד חתומות, מאוד קשות, באמת כל הנטל הזה של החסד, לטפל בילדים וכל הסדר, זה באמת הכל עליהם, ובאמת נשים שבאמת היום יום שלהם מאוד קשה, דווקא פה אנחנו רואים למה תמונה כזאת מיוחדת, דווקא בדברים הכי קטנים, אנחנו רואים כל מיני ציבודים, בלוגים, זה שחיילים באמת יושבים עם האלמנות, שומעים קצת את הסיפור של הבעלים שלהם, דווקא הדברים הכי קטנים וכביכול הכי גדולים, דווקא הדברים האלה נותנים את התוצאות הכי יפות, שזה הסוג של האלמנות הזה, שזה באמת שווה את הכל. יותר לכל הכספים וכל ההשקעות וכל הסדר באמת שיש, פה האלמנות האלה של המנה או שתיים ופה ישבו בערב הזה וחילקו לכמה שניות, זה באמת שווה את הכל וצריך לזכור, זה מאוד חשוב, אז גם התמונה מאוד מיוחדת. דבר נוסף, באותו יום בתמונה השנייה אנחנו רואים מכבדים במעמד הדלקת הנר את היתומים, בני מצווה ובנות מצווה שבאותה שנה אמורים לחגוג בר מצווה או בת מצווה. מי שמזהה מאחורי הילד שלנו בהקשה ושרבה את התלמיד חייל לנו, אז באמת מראה לכם שראתה את דרך של החיים באמת מגיעים, הקשה, כל התקציבים מפריעים לכבד את הילדים, לכבד את המעמד הזה בטקס מאוד חשוב. מנסים שוב לבלבל לילדים האלה קצת את המחשבות של העצב ושל הגעגועים כמובן להורים של מידוך, ונשים עם הכתובה, עם המוזיקה, עם הכפיים, באמת עם כל החומר הזה שנותנים להם, גם פיזית, גם רגשית, ונשים באמת להשקיע שלהם קצת את העצב, קצת לבלבל את זה בשמחה, עם התרגשות, ובאמת מאוד חשוב היום. זה דבר אחרון בהקשר הזה, בזמן האחרונה, בתמונה האחרונה אנחנו רואים יום כיף חזרה לגנים ולבצע סופר היסודיים להתומי החיים. פה מדובר באמת ילדים יותר קטנים, ילדים ממש בגילי פעוטות. רוב הילדים כבר לא באמת מבינים מה משותף להם, ילדים אחרים, זה לא כל כך מעניין אותם, הם באים באמת לילדות, ילדים קטנים. היום זה יותר נועד לאמהות. האלמנות שמקודם דיברנו גם קשה לשמח אותם, פה בטוחים השורה את הילד הקטן של המשחק, מופיע חברים, מתפרק, תהיו בטוחים שזה הדבר שהכי מצד לאושר בעולם, הכי גורם לנחת, אז באמת זה אותו ניסיון לשמח את האלמנות וגם את הילדים. יום מאוד חשוב, זה גם לחזור כל הדברים האלה בצורות שמתקיימות כל שנה. חוץ מזה יש כל מיני נפשים, כל מיני ימי גיבוש, ארוחות משותפות, כמה שיותר לתת להם את התחושה של המשפחתיות שהם ידעו. מאוד חשוב. דבר נוסף אחרי המשפחות, זה באמת כל איזה חודשים של המצב של השימוש, זה דבר שחשוב, מגיעים החיילים.
החיילים, מה זה אומר לשפר את החיילים ולהצליח אותם. איך להמצא אותם דבר ראשון, העובדנים שיש לנו באומנן ובידיים, זה מה שנקרא הנצחה אישית, הנצחה שמדברת ספציפית על כל חלל, באומנן למשל יש פרטים על כל חלל, אתם תראו על מה נמצא לציור בעולם ובחידוש, אז באמת אני מזמין אתכם להוציא עובדנים, חבל באמת לבקר פה ולא להוציא עובדנים לתום קצת מהמקום הזה. תראו בכל עובדן יש פרטים ספציפיים על כל חלל, על העדות שלו, על הספר, החיילים באמת בשירות החובה, לא היה הרבה מה לכתוב עליהם, קצת על הספר, על הגיוס לצבא ועל הנצילה, אבל יש גם אנשי קבע שבעצמם הקימו משפחות, היה להם ילדים, ובאמת תמונות מחתונה ודברים מאוד קשים, המון מכתבים, המון מפקדים, דברים באמת קשים, אבל גם הם לצערנו בסופו של דבר מצאו את מותם. אם זה בלחימה או אם זה בתאונות, לא משנה, יש להם קורת משותף. עוד מעט אני אקח את הדברים, עוד מעט אני אסגור את הפינה הזה. אז זה העובדנים, מישהו פה מכיר עוד דוגמאות בהנצחה אישית? נתקלים את זה כל הזמן. איפה אנחנו ללמוד הנצחה אישית? למשל בבתי הכנסת, איפה יש לנו הנצחה אישית בבתי הכנסת? ספרי תורה, הפרות לגמילות נשמת החלל, כל מיני סיפורים, לבלוט בבתי הכנסת כל מיני ימי ספורט, מרוץ השנתי על שם החלל זה וזה, חורשה על שם החלל, גן, כיכר, פארק, בתי ספר, באמת מגיע לכל מיני דוגמאות, אבל זה כל מיני דוגמאות להנצחה אישית. יש דבר כזה שנקרא הנצחה מקומית. מה זה הנצחה מקומית? פה אם אתם תסתכלו איתי בתמונה פה על לפני האחרונה שם של הספר תורה, מי שמזהה זה הרמטכ"ל הזה היה אלוף בני גיא. מה זה הכניסה לספר תורה שם? לזה החללית בפלוגות בצומת מגידו. לפני 10 שנים, אתם כמובן בטוח מכירים, שמעתם, אבל לא היה חייל ולא מכיר, היה פיגוע בצומת מגידו, מכונית לא מתמודדה לא סדרתי, שהוביל חיילים ואזרחים, באזור עכשיו שפות בצומת מגידו, נהרגו בפיגוע כ-19 בני אדם, אם אני לא טועה, כ-19-20 בני אדם, מתוכם 9 חללים שעשה שימוש, כולם כמובן מוצאים כאן, אז כמו שאתם רואים, נקריא קצת רטואלית כמו בקריפת של עכשיו צפון, מצד כמו למטה, הקימו גן זיכרון, בשיתוף העכשיו שלהם עכשיו צפון, לזכרם, וזה באמת הנצחה מקומית, מדברת ספציפית לא על כל חלל לבד, אלא השייכים, אלא שחלל של הפיגוע בצומת מגידו. זה הנצחה מקומית. יש דבר נוסף שנקרא הנצחה ארצית, וזה באמת המקום שלנו פה, נקרא הנצחה ארצית. מה זה אומר? זה אומר שפעם בשנה בכל בישולי נערך פה טקס השנתי של כל החללים, מזמינים את כל המשפחות. אם אמרתי מקודם קרוב ל-1,000 חיילים, 754, אז זה קרוב ל-1,000 משפחות שיכולות שצריך להקפיד את סדר גודל בבית ענקי של אלפי אנשים, טקס מאוד מכובד. השנה הגיעו להם את הדבר חוב יפסלו לפני מספר שנים, הביאו את פריקה, אז באמת להראות לכם שלא מנסים ככה לעסוק ולהביא דבר בשביל באמת שיעביר את זה, אלא להביא את הדמה, הדמרת, אומן, שיעביר את זה בצורה הכי מרגשת, הכי באמת מכבדת את המעמד, ויעלה כמה שיעלה, זה באמת לא מתחת פה הכסף, אלא כמה שיותר להשקיע. ונוצאים את זה באמת בהצלחה, בתת השימוש. חוץ מהטקס השנתי יש באמת מחשבה להעביר לפה בעתיד את מדוע הנפגעים החיילים, שתשב פה קצינת הנפגעים באמת, שלא יעשה כל פעם, כמובן כמו בכל דבר עם המדעים החיילים. בואו תצטרפו פה. כמו בכל דבר יש טעויות, אז גם באורגנים קורה שיש טעויות בפרטים, בתאריכים, ולא צריך באמת לחשוב יותר מדי כמה בחשיב למשפחות, שיהיה רשום בדיוק את הדין שהבן נפל, או בדיוק את התאריך שתהיה בדרך, כמובן מאוד חשוב להם. קורות טעויות, אז באמת במקום שתייצר בטלפון שבוע עד שהצינות ולקצינת נפגעים שיושבת במפקדה בתל השומר, רוצים באמת שתהיה פה, שזה יוכל להיעשות במקום באופן מיידי, אז באמת מחשבה מאוד יפה, וכנראה יקרה בעתיד. עד אז באמת הדוגמה מחשבה בטקס השנתי. עד פה באמת על ההנצחה, על החללים, כמובן דרך המוצאת של השימוש הזה מדבר יותר על החללים. יש עוד דברים שאותם מוצאת של השימוש יותר על החיילים החיים. פה אנחנו רואים מצד שמאל בגד גמלי מרכז מנהל כל שנה בעכשיו צפון. עכשיו לא מעניין אותנו באמת פה כל הציבודים, וזה מאוד יפה מאוד נחמד. מה שמעניין אותנו ביום הזה זה התרומות. תרומות למקום, תרומות לחיילים נצרכים, תרומות למשפחות שכולות. ככה דוגמה שזכורה לי ככה רגע אחת מאוד יפה מהיום הזה. יש פה חיילים שעובדים להשתחרר, באמת אם אני אשאל אתכם באמת, כל אחד רואה את עצמו עוד כמה חודשים בשחרור, אז אחד בדרום אמריקה, אחד בלימודים, לא כל אחד יש לו באמת את החלומות שלו, מה שהוא רוצה, צריך לזכור במיוחד במצב של הזמן האחרון. הרבה חיילים, מה שמעניין אותם, הם גוזרים את הבוגר, לפי מאבק, איך הם רוצים למצוא עבודה. הרבה חיילים, כמה שזה קשה, מפרנסים את המשפחות שלהם לבד, באמת דואגים להביא מה שנקרא לחם הביתה, לא במצב כל כך טוב, איך זה מתקשר אלינו, הרבה פעמים מגיעים רשימות של